אני רוצה להגיד עוד נקודה. הגידי נא. אני רוצה להתייחס לעוד נקודה חשובה שאני קראתי עליה רבות ביומיים האחרונים. התכוננת, בוודאי. טוב מאוד, בסדר. מה הנקודה? אני רוצה להתייחס לעניין של ההתערבות של בג"ץ בנוהל שכן. אני לא יודעת אם הרבה אנשים יודעים מה זה נוהל שכן, אבל נוהל שכן זה היה אותו נוהל לוקחים שכן, שמים אותו בחזית ונכנסים. ובאים במקום בדירה שיש חשד למחבל שיכול לסכן את חיי החיילים, ואומרים, הנה, הוא בעצם משתמש באותם אנשים כדי למזער את הסכנות וכדי למנוע פגיעות בחיילי צה"ל. טוב, אני רק מבקש שלפני כל דבר אחר בנקודה הזאת, תאמרים מהן ההוראות, מהם הכללים הצה"ליים בעניין. כי יש. היה נוהל שכן, ואחר כך היה נוהל אזהרה מוקדמת. כלומר, בעקבות ההגשה של בג"ץ על ידי ארגון עדאלה ב-2002, שינו את נוהל שכן והפכו אותו לנוהל אזהרה מוקדמת. בנוהל שכן היו לוקחים באמת את השכן או קרוב משפחה, ומשתמשים בו כמגן אנושי, ומבחינתי זה לגיטימי לגמרי. יכול מי שעכשיו לקפוץ ולהגיד, זה לא בסדר מה שאת אומרת, אבל אני חושבת שאם המטרה היא לחסוך בחיילי צה"ל, שאנחנו כולנו רוצים לשמור על חייהם, כי הם עושים עבודה קשה מאוד בלשמור על החיים שלנו. בעיניי זה בהחלט לגיטימי לא להקריב את חיילי צה"ל למען ביטחון ישראל, זה בוודאי שלא. עכשיו, בעקבות הבג"ץ של עדאלה ב-2002, הנוהל השתנה, והיום גם ממעטים להשתמש בנוהל הזה, נוהל אזהרה מוקדמת, זה שלוקחים מישהו שמגיע לאותו בית, דופק בדלת ואומר, תדעו לכם, יש פה חיילים, תצאו החוצה כדי למנוע קורבנות. זה סוג אחר, אבל זה לא מה שהיה כאילו בהתחלה. עכשיו, דווקא בפסק דין של נוהל שכן, אני חושבת שזו הייתה התערבות דרמטית של בית המשפט. בניהול הצבא בזמן מלחמה. בניהול הצבא בזמן מלחמה. וזו עוד דוגמה לכך שאסור לבית המשפט להתערב. זה נכון שמבחינת אולי דיני זכויות האדם, זה אולי נראה מצטלם רע. מבחינת דיני המלחמה, אנחנו במצב של מלחמה, ובמצב של מלחמה חלים דיני המלחמה. אני רוצה לשאול על הסוגיה הזו כך. האם בית המשפט העליון, הבג"ץ, כשהוא קבע את הכללים, נקרא לזה החדשים, האם הוא התייעץ עם צה"ל? האם הוא הביא מומחים, נניח אלה כאן ואלה כאן? בסדר, אבל משני הצדדים, האם הוא שמע? האם הוא מינה מומחה לטרור? הרי חלק מהעניינים קשורים בטרור. אבל למה בכלל צריך להגיע למצב שבית המשפט עושה? נכון. כאילו, למה? שמעת שאין בינינו מחלוקת בעניין הזה, אבל אני שואל, אוקיי, דנתם. האם הם דנו באופן כזה שהביאו גם מומחים צבאיים לדון בעניין הזה? כי לי נדמה שלא, אני טועה. לדעתי לא, ולדעתי לא, הייתה להם שם ביקורת, אבל מה שקורה כרגע היום, בסופו של דבר צה"ל מתיר שימוש מאוד מאוד מצומצם בנוהל הזה, נוהל אזהרה מוקדמת, אבל... אז אם כך, מה עמדתך? להחזיר את זה, היה צריך להחזיר נוהל שכן. לדעתי לא צריך לאפשר שימוש נרחב יותר בנוהל אזהרה מוקדמת. נוהל שכן, בוא נאמר שאני... אבל זו החלטה צה"לית שלא מרבים להשתמש, זה לא בגלל בית המשפט. כן, אבל זה בעקבות העתירה לבית המשפט, ששם בית המשפט יעביר ביקורת על זה. היה ויכוחים, האם זה דיני זכויות אדם... גם על הנוהל החדש היה ויכוחים? לא, הנוהל החדש היה, כלומר, בעקבות העתירה היה תיקון של הנוהל הישן. אבל בסופו של דבר אני חושבת שכל המחלוקות האלה, וכל ההחלטות הערכיות האלה, בוא נגיד, אנחנו הרי חוזרים לאותה נקודה. אנחנו כל הזמן אומרים שבית המשפט, בג"ץ, למעשה שופט וקובע ופוסק פסיקות בהתאם לערכים של האנשים שיושבים שם. עכשיו, זה לא סוד שהנטייה של בית המשפט העליון היא פרוגרסיבית, היא שמאלנית, ואני אומרת את זה בכל במה, כי זה מה שבא לידי ביטוי גם בפסיקות שלו, גם בהתנהלות שלו, ואני יכולה להגיד לך שכחלק מהמלחמה שלנו, כן להיכנס לעתירות של הסבירות, ביקשנו להצטרף, דחו את כל ארגוני הימין, לא אפשרו לנו להיכנס אפילו בדלת הצרה של בית המשפט העליון כדי להיות חלק מהמשיבים בעתירות של הסבירות והנבצרות גם, לצערנו. אז אני אומרת שוב,
בגלל הדבר הזה, גם בגלל הדבר הזה, אין מקום להתערבות בית המשפט בכל מה שקשור לצבא, ובוודאי ובוודאי בזמן מלחמה. תשאירו את זה, יש בשביל זה בתי דין צבאיים, בשביל זה דרג מקצועי בצבא, שיעשה את העבודה הזאת. אני לוקח מדברייך, מן הסתם תרצי עוד להוסיף, אבל אני לוקח מדברייך איזושהי החלטה, שנראה לי שאותה צריך לקדם. את מכירה, אני מכיר, הכרתי הרבה שופטים לשעבר, בהווה, שופטים צבאיים, שחלקם הגדול הם גם אזרחים, עורכי דין באזרחי, עושים מילואים. אנשים משכילים, אנשים חכמים, אנשים שמבינים צבא. אני סבור שכל דיון מסוג זה צריך להתקיים, ודאי קודם כל בתוך המערכת המשפטית הצבאית. אלה אנשים שיודעים להקשיב לשפה הצבאית. ואולי גם חלקם הגיע מהשטח, ויכול להבין את הצרכים. חלקם הגדול הגיע מהשטח. אלה שיושבים בבתי דין צבאיים כמילואים, הם היו קודם לכן בשטח. נכון, ולכן היכולת שלהם לנתח ולהציג תמונה מלאה יותר של הדברים, בוודאי נתונה בידם. האם הכנת עוד נקודות? אני רואה שהמחברת יש בה עוד נקודות וכתמים, אנא עלי אותם. אני רוצה להתייחס לעוד נקודה. הכנתי, אמרת לי שאני צריכה להכין, לא? תראה, אני רוצה להתייחס... תבורכי על העבודה הזאת. כן, אני משתדלת להיות יסודית. תראה, אני רוצה להתייחס לעניין הזה של הירי החי על אותם רוצחים חמאסניקים על הגדר. מה זאת אומרת ירי חי? יש ירי... כן, לא, ירי חי ומכוון, לא. לפי הפסיקות, לפי בג"ץ פחות דווקא פה היה קיצוני, אבל לפי העתירות, הייתה עתירה של יש דין נגד הרמטכ"ל, בג"ץ... גברתי היקרה, אני מודיע לך, אני מבולבל, ואם אני מבולבל גם צופן. בוא נתחיל מההתחלה. מה זה הדבר הזה, הירי חי? מה פירוש? אוקיי, מאז 2018, הנה אני מתחילה. תני לי לשאול, אני בעדך, אל תדאגי. יש גדר. ונניח שהיא לא הייתה נפרצת כמו שהיא נפרצה, והיא הייתה, לא חשוב עכשיו כל מה שהיה, נשאיר את זה לבדות החקירה שתבונה, וניגש תושב עזה אל הגדר, ועושה כל מעשה שהוא אסור לראות בו, על פי מה? זה מה לשם את חותמת? אוקיי, אז זה מה שאני אומרת. מאז 2018 למעשה מתקיימות הפגנות, רובן אלימות, ורובן גורמות נזקים. ירי חי פירושו של דבר שאסור לראות בהם באש חיה, רק כדורי גומי ולא צלפים, ורק כן, ומדורג ומדרג וכל מיני כאלה, רק שכחו למה אגב? למה? תלמדי אותי, אני לא... כי זה מה שהחליטו הארגונים. אני חשבתי שזה החלטות צבאיות, לא ידעתי שזה החלטות משפטיות. כן, אז כארגוני זכויות אדם החליטו שזה לא מידתי, ושצריך לנקוט באמצעים אחרים. ושכחו רק שבראל נרצח בדיוק על ידי אחד הרוצחים. בראל זה אותו צלף. שמואלי, נכון, נכון. אותו צלף שהיה בחלון שירו לתוך הבחרך. למעשה, הם קוראים לזה צעדת השיבה, והם כל שבוע באים וכל יום, ועושים שם מהומות, ופוגעים ופורעים, ובסופו, אגב, היום מסתבר בדיעבד שזה היה חלק מההצגה של החמאס. נכון. היום מתברר שזה היה חלק מההצגה של החמאס, כדי, מה שנקרא, להרדים וכולי, וגם עשו אימונים, אלה היו אימונים באש חיה נקרא לזה. אוקיי, אני רוצה להבין, בג"ץ התערב, רגע. בג"ץ התערב. שמה? ודווקא הגיע למסקנה, ופה אני דווקא בקטע הזה זורמת עם בג"ץ, הגיע למסקנה שזה... מוזר. כן, מוזר, אבל פה באופן חלקי, לא, חכה, לא מלא, אני לא... מנקודת מבטך בג"ץ היה צריך להעיף את העתירה הזו לבית דין צבאי וגמרנו. להעיף לבית דין צבאי, ובכלל לא להגיד, זהו, לא שפיט, לא שום דבר. ניגשתם. בכל זאת הגישו, אבל אני אגיד לך מה הנזק שבג"ץ גרם במקרה הזה. עצם העובדה שהם דנים בסיטואציות מבצעיות וצבאיות, הרי בסופו של דבר זה אזור לוחמה, ואם זה אזור לוחמה, מדובר בסיטואציה של לחימה. גם אם אין להם נשק ביד, עדיין אנחנו נמצאים באזור של לחימה. ולכן עצם זה שהבג"ץ יתערב, פה בא הסירוס ופה באה הפגיעה ביכולות של צה"ל להוציא לפועל תוכניות שלו שהן מבצעיות.
אבל מה שכן, השופטת חיות במקרה הזה אמרה, טוב, היות ומדובר בעניינים מבצעיים, אנחנו משאירים את זה לדרג הצבאי לדון בזה. והיא דווקא, בסופו של דבר, השורה התחתונה של הבג"ץ הזה, שטענו שהאמצעים הם לא חריגים, וכן מדובר בדיני מלחמה ולא בדיני זכויות אדם, כמו שטענו בעתירה. ואני חושבת דפנה ברק ארז, כשהיא קיבלה לדון בעתירה של בית החולים אל-קודס, הייתה צריכה כנראה להיזכר בפסק דין הזה של יש דין. עורכת הדין זהבה גור, תודה רבה שבאת אלינו. חבל שבנסיבות כה קשות. אני אשמח לבוא ולהמשיך לבוא בנסיעות אחרות גם. את עכשיו עוד תישארי פה קצת, עד שיבואו המוצאים ויוציאוך, בסדר?